הצליל שלי. כתבה ריקי זקן. צליל שלי קטנה, צליל שלי ילדה טובה. אני חירוש ילדתי, ואספר לך סיפור על השמיים. אי שם במרומים נרדמים כוכבים, ירח מתנדנד אי שם במרומים. בממלכת השמיים נרדמת נסיכה אחת, הנסיכה היא את. צליל שלי קטנה, צליל שלי ילדה טובה. אני חירוש ילדתי, גאי בכוכבים. תחלמי על השמיים היפים.